לקרוא לך ברעיון הזה? בשם האמיתי שלך או בשם הכיסוי שלך? יעל, אלה? לא אלה ולא יעל ולא... אבל אפשר להגיד תמר. תמר, אוקיי. את שירתת ביחידה מבצעית של המוסד שנקראת קיסריה. כן. מה דורש התפקיד הזה של לוחם מוסד? אני חושבת שלהיות לוחם זה להיות מכשיר ליצירת סיפורים. והסיפורים תמיד צריכים להיות בשתי רמות. הסיפור שאתה מספר לעצמך, למה אתה הולך לעשות, מה אתה הולך לעשות, והסיפור שאתה מוכן לספר לעולם, שלעולם אתה לא מספר. כי כשאתה תגיע באמת למצב שצריך לספר את הסיפור, אתה כבר בקקת. אתה צריך להגיע למצב שאתה משדר את הסיפור, שהאביזרים שאיתם אתה הולך, ההתנהגות שלך, הדברים שאתה עושה נקלטים, ובעיניים של מי שמסתכל, הוא חושב, הוא מסתכל, הוא אומר, רגע, מי זאת? מה היא באה לעשות? אה, כן, ברור. תפתלי. ומה קורה אם סיפור הכיסוי נחשף? תראה, אם הייתי נתפסת, אז אני לא יודעת אם זה היה נגמר בשנים בכלא. אני לא יודעת. כי להיות מרגל ישראלי זה לא דבר נחמד. בארצות אויב. אבל לא כדאי. העבודה בעצם לוקחת לך על פני רוב אירופה. אתה רוב השבוע לא נמצא בבית. המשפחה והילדים נמצאים מאחורנית. ובעצם באותה נשימה אתה עסוק בעבודתך, ואתה לא בדיוק בזהותך, ולשמור על הפרדה טוטלית בין שני העולמות של משחק התיאטרון מצד אחד, כי אתה בעצם שחקן תיאטרון לא בשעתיים הצגה בין 7-9, אלא במשך שעות על גבי שעות. שעות וימים. זה באמת תיאטרון? זה לא בדיוק תיאטרון במובן הקלאסי של המילה, אבל זה, הייתי אומר, מערכת משחק שיש בה תפקידים, כל אחד יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. יש לך one shot לעשות את ההצגה הזאת, ואתה צריך להיות משוכנע שהווליום של המשחק של X עם התזמון של הכניסה לתמונה של Y, עם העלאת טקסט כזה או אחר, בסופו של דבר יגיע למטרה שהקהל ימחא כפיים, אני אומר את זה במרכאות כפולות ומכופלות, ואתה תקוד את הקידה, דהיינו, השגת את מטרתך. גייסו אותי כי הייתי שחקנית טובה. גייסו אותי כי ידעתי שפות. גייסו אותי כי הייתי מספיק אינטליגנטית כדי להתמודד מול סיטואציות משתנות ולדעת לתת מענה הולם ברגע נתון.
גיסו אותי כי הרבה יותר קל לפעמים לגבר ואישה לעמוד בפינת רחוב מאשר לאישה לבד או לגבר לבד. בשביל זה גיסו אותי. כשהתגייסתי הייתי מן 26, משוחרר צעיר בסיירת מטכ"ל, וכמו כולם הייתי בפרשת דרכים, חיפשתי מה לעשות. וכשזה פנו אליי, זה התאים לי מאוד אפילו. התאים לי מאוד, התאים לי למה ש... זה שאני ראיתי את עצמי במראה. כשהסתכלתי במראה, מה רציתי לראות? רציתי לראות את זה. ביקשו שאני אבוא לרעיון. היה לי רעיון קצר עם איזו בחורה שהייתה די יפה. מה שגרם לי מאוד לרצות להיות בארגון הזה. מהר מאוד הלכתי לסוג של, מבחני אישיות, לראות האם אתה אישיות או בן אדם שמתאים לסוג עבודה של להיות סוכן חשאי. השירות שלך בסיירת מטכ"ל עזר לך? שירות ביחידה מובחרת כמו סיירת מטכ"ל או יחידות מובחרות אחרות, אין להם שום קשר להצלחה שלך בתור איש מבצעים במוסד. אחד הלוחמים הטובים ביותר שהיו לנו בכל הזמנים היה טכנאי בלונים בחיל המודיעין. שירות ביחידות, למשל כמו בחיל אוויר, להיות חייס בחיל אוויר זה אפילו חיסרון, כי הם אנשים שגדלו בתוך מסגרת מאוד מוקפדת, ולכן היכולת שלהם לחשוב בצורה פתוחה ויצירתית היא טיפה מוגבלת. אני מקווה שאף טייס לא יהרוג אותי בעקבות זה. אז אתה צריך להיות מאוד לא מרובע, מאוד יצירתי, אבל אסור לך להיות פסיכי. זה נכון שרוב האנשים שהם על גבול המופרעות, הם הרבה יותר יצירתיים. רואים את זה באומנים הכי גדולים שהיו בעולם, הם היו טיפה פסיכיים. זה ארגון כמו שלנו לא יכול להרשות לעצמו. ולכן אתה צריך למצוא אותה, את אותם אנשים שיש להם גם את החופש, את הדמיון, ויודעים להפליג למחוזות אחרים, אבל באותו זמן הם שפויים מאוד והם יודעים למה הם עושים את זה. אני גדלתי בעיירה קטנה אירופאית. צרפת מאוד שמרנית. לגדול בבית ספר שזה רק בנות, רק מורות, תחושה של מקום שלעולם לא ישתנה. תמיד דאגו לתת לי להרגיש שאני נטע זר. ידעו לשאול תמיד במצב של קונפליקט בין ישראל לצרפת, איפה השייכות שלך? איפה הנאמנות שלך? בשנת 70, החוק בצרפת השתנה, והעבירו את גיל הבגרות מ-21 ל-18. אמרתי, זהו זה. ביי ביי. לקחתי מזוודה ועליתי. זאת הבחורה שהייתי. ידעתי מה אני רוצה, ידעתי מה אני לא רוצה, ומתחילה חיים נורמליים לחלוטין, עד שיום אחד אני מקבלת מכתב מהלשכה לשיתוף פעולה בינלאומי. הגעתי לחדר עם שולחן וגבר. הוא אמר לי, אם אני אגיד לך שיש תפקיד שהטייסים שלנו לא יכולים למלא, שהצנחנים שלנו לא יכולים למלא, ואת יכולה למלא אותו, זה להיות העיניים של המדינה מעבר לקווי הגבול. היית רוצה? אז בוודאי. לא חשבת לרגע על הסכנות? לא. והיום היית מחליטה אחרת? לא חושבת. טוב, אז איך לקרוא לך ברעיון הזה? ג'אנט. ג'אנט? אם עכשיו תקרא לי שרה, במשך 5 דקות אני שרה. אין לי שום בעיה עם זה. בצעירותי אהבתי כל מיני ספרי מתח, פשע. אגתה קריסטי, הרסתי בערך לכל החברים שלי את כל הסרטים, כי על הסצנה השנייה כבר ידעתי מי הרוצח. אני אוהבת תעלומות, אני אוהבת לפתור תעלומות. אני אוהבת להיות חלק מתעלומות, אוקיי?
זה היה ב-1970. הייתי בארץ, הייתי מאוד מאוד מבולבלת. נרשמתי ללימודי ערב של הטכניון בניתוח מערכות ותכנות. הושיבו אותנו בכיתה, כשלפניי יושב גבר מאוד נאה. העונה זו אמצע החורף. כולם לבנבנים, הגבר שזוף. טוב, התחילו הלימודים, ואחת לתקופה, הבחור היה נעלם וחוזר אחרי שבועיים, עוד יותר שזוף עם חיוך מצד לצד, מרוצה מבסוט, וממש אניגמה. זה כבר היה בפעם השלישית או הרביעית שהוא חזר. לקחתי עיפרון, חידדתי את העיפרון טק-טק לשפיץ הכי טק שיכולתי, באתי אליו פה, לעורק, ואמרתי לו, תשמע, אין לי מושג מה אתה עושה, גם אני רוצה. וככה הגעתי למוסד. בוחנים תושייה, אילתור, אומץ, מי שיותר מדי אמיץ נפסל, כי בן אדם שהוא נועז, אמיץ וחסר פחד, לא יודע לקרוא טוב את השטח, לא יודע מתי מתקרבת סכנה. צריך להיות בצד אחד איש אמין, ערכי, מוסרי, ומהצד השני צריכה להיות יכולת בסיטואציות מסוימות להיות מישהו אחר על פי מה שהוא צריך באותה סיטואציה שהוא נמצא. ולכן השילוב הזה של שתי התכונות האלה, קשה למצוא אותם באותו בן אדם. באופן עקרוני, או שאתה בן אדם ישר וערכי, או שאתה נוכל. קשה מאוד להיות בן אדם ישר וערכי, ובאותו זמן להיות גם נוכל על פי הצורך. ביום יום המבצעי שלך, אתה צריך לחיות עמוק בתוך העולם הזה, לפעמים לאורך זמן, לעשות מניפולציות שלא היית עושה בעולם האמיתי שאתה חי בו. זה המשחק. לכן קשה כל כך למצוא לוחמים. לכן אחד מאלף מתאים. הייתה במהלך ההכשרה התייחסות לזה שאת אישה? תראה, אני באתי אחרי 68 מצרפת שבנות שרפו את החזיות. זאת אומרת, התדמית של הבחורה הצרפתייה של אותם שנים עוררה שאלות לגבי מתירנות ונכונות להיסחף וגבולות, ועד כמה אני אהיה מסוגלת לעמוד במשמעת. מצד אחד לא רוצים להפוך אותי לנזירה, מצד שני לא רוצים שאני אסתבך. היו נקודות במהלך ההדרכה שפשוט החליטו לבחון אותי בעניין הזה. היה לי חבר, וביקשו ממני להיפרד ממנו. היו צריכים לבדוק את היכולת שלי לקבל מרות, דבר שהוא לא מובן מאליו אצלי בכלל, ולעמוד בפני המילה שנתתי, שאוקיי, אני נפרדת ואנחנו לא נפגשים יותר. זה מאוד לא מצא חן בעיניו, אבל הייתי מאוד נחושה בדעתי. בתור מי שהיה בראש המערכת במוסד, עד כמה היית מעורב בחיים האישיים של הלוחמים? אני אספר לך סיפור על אחד מהאנשים, ולא אגיד לך מי הוא, שהיה דמות מפתח באחד המבצעים שעמד להתקיים. והוא בא אליי ואומר, שמע, אני צריך לנסוע לשלושה ימים לחוץ לארץ. אמרתי, כן, אבל אתה יודע, יש מבצע, אני חוזר. והוא מצלצל אליי מחוץ לארץ, ואמר לי, אני נורא מצטער, אפרים, אני לא יכול לחזור. מה יש? מצאתי את אהבת חיי. ואנחנו יוצאים עכשיו על קטמרן, ושם זה, אמרתי, אבל אתה יודע, יש מבצע, אומר, אני מצטער, אני לא יכול. והנחתי את השופרת, ושתיים בלילה זה היה. אשתי הדסה אומרת לי, מה קרה? אומרת, אתה לבן כסיד. ודחיתי את המבצע. ולא דיווחתי לראש המוסד על כך. כאילו הייתי מדווח לראש המוסד, ראש המוסד היה חייב, לפי דעתי, לראות שהוא יפסיק להיות מורה במבצעים האלה.
וכל עם ישראל היה צריך לחכות עד שהוא יסיים את הנסיעה? כן. לא הייתה לי אפשרות פתאום למצוא מישהו אחר. זה סוג של דברים שאתה מתמחה בהם מאוד זמן. לא היה לי מישהו חליפי להצניח. קיבלתי החלטה נכונה לדעתך? אם זה הצליח. מה? אם זה הצליח. זה המבחן אם זה הצליח? אולי זו הייתה החלקה שגויה וזה הצליח? מה אתה חושב? לא אגיד לך. ומה מלמדים אותך? מלמדים אותך איך להשתמש בנשק? מלמדים אותך איך לעשות... איך להחזיק סכין בין השיניים? לא, ממש לא. ממש ממש לא. אני יודעת שחלק מהתדמית של איש מוסד זה האיש עם הסכין בין השיניים והג'יימס בונד עם הכלי נשק המתוחכמים. הדבר המסוכן ביותר שיכול להיות זה אם יתפסו אותך עם נשק בארץ שבה אתה לא אמור להסתובב בה. ולכן, אתה לא תסתובב עם נשק. הנשק שלך זה הזהות שלך, זה הסיפור שלך. אין לך נשק אחר. בסרטים, חיי הלוחמים והסוכנים החשאיים הם מאוד זוהרים ומאוד זה. במציאות, זה נכון שיש פיקים מטורפים, ויש רגעים בלתי נשכחים, אבל עד שמגיעים לפיק הזה, יש הרבה מאוד עבודה מאוד סיזיפית ומאוד אפורה ומאוד קשה. אתה יכול לשבת לפעמים 4 ימים מול פתח של בניין משרדים ולחכות שיצא ממנו אותו בחור מזוקן שאתה מחכה לו. אין לך יכולת לעשות משהו אחר. אם אתה תזיז את העיניים מאותו בניין, תפספס את הבחור המזוקן שאמור לצאת ממנה. זאת המציאות. המציאות זה לא ג'יימס בונד. יש את הקטע של ג'יימס בונד, אבל הוא קטע בסוף קטן. בסוף אתה יכול לעבוד שבוע בשביל אקט של 10 דקות. אבל אתה יודע, כמו אני לא אתן דוגמאות, אבל יש הרבה דברים שכדאי לעבוד שבוע בשביל 10 דקות. הפעילות שלי התחילה תוך כדי מלחמת יום כיפור. הייתה ממש תחושה מאוד קשה של פחד אמיתי של חורבן הבית. לאן שולחים אותך? למצרים שהיא עדיין תוך כדי מלחמה. אז איך את מגיעה לשם? אני חוזרת לאירופה. לפרק זמן של התארגנות, בניית דמות. כי כל פרק הזמן ששהיתי בארץ היה צריך להיעלם כל קשר ליהדות, כל קשר לישראליות, כל קשר לעברית. טוב, זה תמונות של סמלות הערב של שנות ה-70, בהם השתמשתי לעתים. מי בחר את הסמלות האלה? המפקד. כן. הלכנו לעשות קניות, 3 סמלות. טוב, זה היה במטוס, ביציאה לכיוון המשימות. זה יום הולדתי ה-22. מי צילם? היה איתך מישהו? כן. היה לי בן זוג איתי, כי המשימה דרשה שאנחנו נהיה זוג. כן. וזה היה סיפור הכיסוי שלך? אשתו של. יום ההגעה שלי לקהיר. אני עם אותו חבר, והוא רוצה להראות לי קצת את העיר וקהיר בעיניים, ולוקח אותי לסהרה סיטי. אוהל גדול, מוזיקה, אוכל, רקדנית בטן. הוא היה תקופה מסוימת לפניי, לפני שאני הצטרפתי אליו במקום. ואני רואה אותו ככה, עושה ככה על הקצב עם הרגל ועם היד על הרגל. בשבילי זה היה הסימן שהוא כבר התאקלם, הוא כבר היה חלק מהתרבות הזאת. לי זה עוד היה זר לגמרי.
אני משחקת דמות מסוימת. איזה למשל? אני משחקת בלונדינית ואני שחרחורת. הבלונדיניות זה הדמות שטחית, שכל מה שמעניין אותי זה קצת ספורט וקצת יחס, חיי חברה וקצת ללמוד ריקודי בטן. זה טוב לפיגורה וזה טוב לחיבור לתרבות המקומית. מאוד ברור לי מה אני משדרת, מה אני רוצה שיקלטו, כי השתיים שירחלו על מי אני, מה אני, צריכות להיות מסוגלות לתת לעצמם את התשובות לשאלות שלהם, בלי שיצטרכו לבוא לשאול אותי. ביום שיבואו לשאול אותי שאלה, סימן שאני פישלתי בגדול. לסיפור כמובן בניתי מראש, מי אני, מה אני ומאיפה אני באה, אבל יש תמיד פרטים קטנים שאתה לא... אתה לא יכול חיים שלמים לשנן של מישהו אחר, אם אמיתי או לא אמיתי. אתה צריך להמציא איזה חיים, אבל אתה תמיד, תמיד יש דברים שחסרים. אתה מתמודד עם זה ביום, וזה הופך לאופי שני שלך. לשים לב לדברים, להיזהר, לא לדבר, לא להסגיר שום דבר. בעצם כל החיים שלך הופכים להיות להצגה. כן, נכון, תיאטרון של חיים. אז אם תראה, בן אדם שלא... שלא נהנה מהמשחק, אז זה לא מתאים לו מן הסתם. אבל מי שנהנה מהמשחק, ו... אני זוכרת שעליתי בפעם הראשונה במטוס לבד, להגיע לחרטום בפעם הראשונה. אתה עולה על מטוס, מוקף בגברים מוסלמים עם גלביות כאלה, והם מסתכלים עליך, ואתה מסתכל עליהם, ואתה יודע שאין להם מושג שאתה בכלל מאיפה שאתה מגיע. ישבתי לי במטוס, וסתכלתי על סביבותיי, ומאוד נהניתי מהמצב הזה, שיש לי איזה סוד שהם לא, שהם כולם לא יודעים. במבצע בסודן, מה היה סיפור הכיסוי שלך? איש עסקים? לא, לא הייתי איש עסקים, הייתי חוקר, אנתרופולוג, חוקר שבטים. וזה לא היה פשוט, כי לא... אין, לא היו הרבה כאלה שהסתובבו שם, בוא נגיד. הייתה הנחיה שהגיעה מראש הממשלה, לא פחות ולא יותר, שהוא אמר, תביא את יהודי אתיופיה, בפשטות. המצב הפנימי באתיופיה בשנים האלה היה מצב כמעט של אנרכיה. ולכן אתיופיה ירדה מהפרק כאופציה של הוצאת היהודים ישירות משם. אז חשבנו באמת לנצל את העובדה שלסודן ולמדינת ישראל יש חופים בים סוף. המבצע הזה כלל הפרה של כל הכללים שקיימים לגבי מבצע מודיעין. קודם כל, הוא עסק בפעילות בשטח שבו היכולת שלנו לאסוף מודיעין שטח הייתה מאוד מאוד מוגבלת, ולא היה לנו שום אפשרות ממש בפועל לדעת אם נחשפנו או לא נחשפנו. כוח האדם שגייסנו, לא היה לנו זמן להדריך אותם, להכין אותם בצורה יסודית מאוד לעבודתם. אני קיבלתי את ההחלטה הזאת. ועשינו קיצור דרך. ולקחנו אנשים, גם ישראלים, והדרכנו אותם. בקורסים מהירים מאוד, לפעול בזהות זרה בארץ אויב. אז אני הגעתי לסודן על מנת לבדוק חופים, על מנת לבדוק בכלל את הזירה. יצאנו לסיור היכרות עם החוף, ותוך כדי הסיור הזה, 65-70 קילומטר צפונית לפורט סודן, ראינו כמה מבנים עם גגות אדומים. הייתה חברה איטלקית שהקימה את הכפר נופש הזה למטרות צלילה. שם אזורי הצלילה יפים בעולם. ברגע שראיתי את הכפר, הבנתי מה הפוטנציאל הטמון בו מכל הבחינות. ההצדקה שלנו להיות בסודן בכלל. אז מה לך ולכפר צלילה? איך אתה מסביר את זה? נו, אז אני אנתרופולוג, נמאס לי מאנתרופולוגיה. אני כבר שנתיים מסתובב במדינה הזו, לא ראיתי מקום כזה יפה וזה, ואני די, הבנתי, גמרתי את המחקר שלי פה,
ואני עכשיו רוצה לעשות כסף. זו שפה שכולם מבינים. הצוות שגייסתי לטובת העניין הזה נדרש מצד אחד לשחק את התפקיד של מדריך צלילה עד הסוף, כלומר, כולל הדרכה אמיתית, להיות חלק מצוות מבצעי שעושה את העבודה של איסוף היהודים או להוביל אותם, כל זה בכיסוי. אף יהודי לא עבר דרך הכפר. אנחנו פינינו אותם דרך איזה מפרצון שהיה בכלל 5 קילומטר מהכפר. הכפר היה שמור רק לנושא של הכיסוי. תראה, אני הייתי טראבלמייקר. גויסתי כעיתונאי, ובמוסד עיתונאי זאת מילה נרדפת לזונה. והאמת היא שכל החיים הבוגרים שלי היה שילוב של עיתונאות ומוסד, עיתונאות ומוסד, עיתונאות, ולפעמים גם ביחד. מה היה התפקיד שלך במבצע הזה? אני הייתי בין מקימי הכפר ומפעיליו. אני בין השאר הייתי מדריך ווינדסרפינג, מפעיל סירות. באיזשהו שלב הבאנו את גלשן הרוח הראשון שנראה אי פעם בסודן. הבאנו אותו בטיסה ישירה בהרקולס מהארץ. בסוף הקורס, זה בעצם הפעם הראשונה שאני יודעת מה אני הולכת לעשות. התפקיד שלי הוא לנהל את הכפר כקלאבמד. הכפר הזה ישמש כיסוי וסיבה לאותם לוחמים לבוא לסודן. אחד יהיה רופא של הכפר, אחד יבוא לבדוק את החשבונות של הכפר. דיברת איתי האם אנחנו כמו בתיאטרון? בבקשה. זה היה הרגע שלי על הבמה. הכפר קראו לו ארוס. בניו יורק טיימס, כשנגמר המבצע, היה כתוב שהמועדון הזה, חבל שהוא נסגר, כי הוא היה פנינה מבחינת צלילות, הצלילות הכי יפות בעולם, והגיעו לשם צוללנים מכל העולם. וגם האוכל, ניהלנו שם משהו כמו באמת 2 כוכבים של מישלן מבחינת העסק. המבצע מתנהל במקביל לכפר, אין לו כל קשר. הכפר לא משנה שום דבר מהשגרה שלו בזמן המבצע. חלק מהמבצעים נעשו בדרך ימית, כלומר, היינו מביאים את האחים, כך קראנו להם, לחוף הים, ושם החבר'ה של שייטת 13 היו לוקחים אותם. באיזשהו שלב נפלנו על מערב של צבא סודן. זה 60 חיילים סודנים פתאום יצאו מהחושך. מה חיילים? חיילים חמושים עם קלצ'ניקובי. יריות, תפסו כמה חבר'ה. אתה נתפסת? לא, אני הייתי דווקא זה שנשארתי 100 מטר מהחוף בסירת גומי, ודיווחתי אחורה, כי הכוח של השייטת כבר התארגן למבצע חילוץ אלים, כן? לחזור לחוף ולחלץ את 4 חבר'ה שנתפסו. ואז אמרתם, חכו, חכו, כי פתאום אני רואה את דני מוריד את הידיים ומתחיל לצעוק על הקצין. והוא איש גבוה, חזק וזה. הוא מתחיל לצעוק עליי בערבית, ואני מבין מה שהוא אומר, אבל עונה לו באנגלית. הוא אומר לי, זה, מה אתם עושים? מי זה האנשים האלה? ואני לוקח אותך לחקירה בפורט סודן. הוא תופס לי ביד פה. אני משחרר את היד. אני אומר לו, אני לא הולך אותך לשום מקום. ואתה צועק, גם אני צועק. הוא התחיל לצעוק עליו. אתה מטומטם, אתה אידיוט, אני עובד במשרד התיירות, אני מוציא תיירים לצלילות לילה, אתה יורה עליי, אני מחר נוסע לחרטום, אני אתלונן אצל הרמטכ"ל. והקצין, נבוך, מלמל איזושהי סליחה, אסף את המחלקה והלך. זה היה לנו בראש כל הזמן, שזה יכול להיגמר במטוס הרקולס שרוף, ואנחנו תלויים עם הרגליים מהזנב. היה איזשהו רגע שהרגשת שהזהות האמיתית שלך נחשפת? היה לי מבחן מאוד מאוד קשה, כי בתקופה שלא היו אורחים אחרים, הגיעו לנו 2 אורחים גרמנים, 2 גרמנים. אחד מהם ממש נדלק עליי, אז כל הזמן הלך לי אחרי הזנב.
כל הזמן היה בסביבה שלי, ודיבר איתי, ושאל אותי וזה, ודיברנו עם זה על ילדות ושירים, ובדיוק כמו שמדברים, כשבן אדם אחד מדבר ומוצא סוף סוף מישהו מהארץ שלו. אתה במקום מאוד לא נוח עם אנשים כאלה. זה כמו שאתה, אם מישהו יתחזה לך כישראלי, אתה ישר תרגיש אם הוא בא באמת, או למד את זה באיזשהו מקום אחר או לא. תיירי צלילה, אלה אנשים שמוצאים הרבה כסף. כדי להגיע לכל פינה שבה אומרים, אוה, יש פה מקום. אז הגיעו איטלקים וצרפתים וספרדים וקנדים. אותו קנדי, היה יהודי אגב, הוא ביקש צלילה פרטית. המדריך היה מישהו שהוא עמד בכיסוי והיה קצין קודם בשייטת 13. עכשיו, מתחת למים בצלילה יש סימנים מוסכמים בין צוללים. הסימנים המוסכמים של אנשי הצבא הם שונים. המדריך שואל אותך אם הכל בסדר, אז הוא עושה לך ככה, ואתה צריך לענות לו ככה. בצבא הוא עושה לך ככה, ואתה צריך לענות לו ככה. הכי קשה להם היה לעשות את הסוויץ' הזה. אז הוא היה ממדינה שיש בה קומנדו ימי רציני, והוא אמר לו, מה פתאום עשית לי ככה? מה הרקע שלך? הוא הבין את הטעות הוא עשה, אז הוא אמר, כן, אני שירתי פעם בצבא. כשיצאו מהמים, אז הוא אומר לו משהו כמו, היה טוב, אה? בעברית. והוא, אתה יודע, אתה יוצא משעה מתחת למים, אתה קצת... אז הוא אומר לו, כן. ניגש אליי, הוא אומר לי, אני שרוף. אמרתי, אוקיי, באיזה חדר הוא? נתן לי מספר החדר. דפקתי לו בדלת, הוא פותח, הוא מתחיל לדבר איתי עברית. אמרתי לו, I don't understand. הוא עבר לאנגלית. ואז הוא אומר לי, תשמע, אני לא... אתה יודע, אני איתכם. אמרתי לו, אתה הזמנת עוד צלילה הערב, נכון? צלילת לילה ביקשת. אני אקח אותך לריף ששם יש קרשים מסוג מסוים. הם אוהבים רק בשר כשר. ושם אתה צולל הלילה. לא, הוא אומר לי, לא, תראה, אני לא, באמת, לא התכוונתי, ולא, אני באמת, אני אוהב את ישראל. אמרתי, לא מעניין אותי. אתה פשוט תזכור שידינו ארוכה מאוד. אז מה עושים במצב כזה? תק, במקצוע הזה, אתה מעדיף תמיד להימנע מאלימות. אבל המטרה היא למנוע שהיהודים האלה יתפסו, או שחיילי השייטת, הלוחמי השייטת, יתפסו. אז? תשמע, יש תאונות בצלילה. אגיד לך שישנתי בנחת במשך השנים האלה, לא? וידעתי שבכל רגע נתון יכול לקרות משהו. שהם יחשפו, והסודנים יבינו במה מדובר, וברגע שהם עצורים, כל דבר יכול לקרות. החל מלענות אותם ועד לכך שהם לעולם לא ישובו חיים לארץ. והתמונה הזאת של אלי כהן תלוי בכיכר העיר בדמשק, זה לא משהו שרודף אותך? לא, לא. כי אם זה היה רודף אותי, לא יכולתי לפעול. לא אני ולא אחרים, בכל הרמות. לא. המשימות הן משימות של איסוף מידע. אני ראיתי שיש הזדמנות להביא מודיעין שאני יודעת שבארץ משווים לו. הצטרפתי לאיזשהו סיור, הצלחתי להגיע למוזיאון המלחמה בסואץ ולצלם כלים כדי לעזור למצוא נעדרים שלא היה ידוע מה גורלם. אני ראיתי בפנים את כתמי הדם שעוד היו טריים. זה היה ימים ספורים אחרי שהחיילים שם נהרגו. ואני הייתי צריכה להמשיך לחייך כאילו הכל בסדר. את נראית כל כך צעירה בתמונות האלה, ואת מצליחה להסתיר את הרגשות שלך. היו הרבה רגעים כאלה. אני אתן לך דוגמה. לא ניתן היה לזר להסתובב חופשי ברוב הכבישים.
ואני נוסעת עם בן זוג בכביש חשוך בלילה, ואין הרבה הסברים למה אנחנו נוסעים על הכביש הזה. ומה שאתה רואה זה מה שאתה יכול להביא. זה יכול להיות מקומות מחבוא לטילים ארוכי טווח, זה יכול להיות אנטנות, זה יכול להיות כל מיני דברים. ואנחנו מגיעים למחסום משטרה, והשוטר ניגש לחלון שלי ושואל מאיפה באנו, ואני אומרת, ולאן אתם נוסעים, ואני אומרת, ואז הוא אומר, למה? אז אני משחקת את הטיפשה עם העיניים הפתוחות. ואז כי היה נורא משעמם שם. והשתכנע ונתן לנו לנסוע. היו הרבה דפיקות לב. כי היו הרבה דברים באוטו שלא כל כך רצינו שימצאו. אתה היית מעורב בתקלה כראש צוות במבצע שהיה במדינה אירופאית, בוא נגיד. כישלון של המוסד. ארבעה צעירים ישראלים נלכדו בקפריסין בעת שביקשו לצוטט לקווי הטלפון של שגרירות איראן בניקוסיה. הם טענו אז שחיפשו חדרי שירותים לנשים שבחבורה. אני אגיד לך בהקשר לתקלה שהזכרת עכשיו, שהייתי מעורב בה, שהייתי מעורב בהרבה יותר מתקלה אחת. רק בדרך כלל, אתה מצליח לצאת מהתקלות, ולכן הן לא הופכות לתקלות. אבל בכל המקרים, אנחנו לוקחים שפיל של סיכון. פעם ב... אנחנו אוכלים אותה. איך הייתה הישיבה במעצר, כחוויה אישית? להיות אדם חופשי, מלך העולם, שמשחק על העולם כאילו זה היה מגרש המשחקים הביתי שלו, שמעביר ונוסע וטס וחי בזה, למצוא את עצמך בתוך שנייה קשור עם הזיקים לכיסא. סיטואציה מאוד לא נעימה. ואז אתה באמת שואל את עצמך את השאלות הכי גדולות. אני מודה ומתוודה שאפילו שאלתי את עצמי, למה אנחנו צריכים למות בשביל הדבר הזה? וההכנה שאתה עובר, גורמת לך, באותו רגע שים את זה בצד וללכת קדימה. האמינו לך? הצלחת לשמור על סיפור הכיסוי? ברור. תראה, הסכנות היו ברורות. באותה תקופה היה לי להמר. המוסד רדף אחראי על רצח הספורטאים במינכן, ובטעות זיהה מלצר מרוקאי כאותה דמות שחיפשו, ואחרי טעות בזיהוי הרגו את האדם הלא נכון. בושיקי נפל מתבוסס בדמו, שכנה מלמעלה ראתה את ההתרחשות כולה, ואף רשמה את מספר המכונית יפנית מדגם מצדה. כך לא התקשתה המשטרה להתחקות אחרי מקור המכונית. שני גברים ושתי נשים, האחת מהם שוודית בעלת קשר לישראל, נעצרו. אחת מהם הייתה סילביה רפאל. את הכרת אותה לפני כן במוסד? כן. חלק ממה שבניתי זה יכולות לפעול כעיתונאית או כצלמת עיתונות. ואז פגשתי את סילביה שעסקה בתחום הזה. סילביה רפאל הגיעה מדרום אפריקה, היא בכלל לא הייתה יהודיה. מאוד התלהבה מהארץ, באיזשהו שלב גייסו אותה. בנו לה סיפור כיסוי נפלא של צלמת קנדית. היא באמת עבדה בתור צלמת. את מי צילמה? כל מי שאתה רוצה במזרח התיכון. כולל מלכים, שליטים. כלומר, הייתה אשת מוסד בחצרות של מלכים ברחבי המזרח התיכון עם מצלמה. שהיו במהלך קיומה של מדינת ישראל, היו כמה עשרות ישראלים שהסתובבו במקומות שהלא, איך נאמר, כותב תסריטים הוליוודי לא אכל מספיק פטריות הזיה כדי לכתוב איפה הם היו. Fire av dem som ble dømt, Abraham Gemer, Sylvia Rafal, Dan Erbel og Marianne Gladnikov, anket dommene til høyesterett.
היא נחשפה כאשת מוסד, והיא נקלעה. אני ראיתי את הגזר דין שלה מתוך מקום מושבי בקהיר באותה תקופה. זה עובר לך בראש? מה יכול לקרות לך אם יגיעו אלייך? להיתפס בנורווגיה זה לא כמו להיתפס בקהיר. עם כל ההנאה והכל, בוחנים אותנו שם. היו לנו אורחים שאני, חוץ מאשר שהיה להם פה שלט שהם מה-CIA, הם היו מה-CIA בוודאות, עלינו עליהם מיד. ידענו שאנחנו עלולים בהתנהגות לא אחראית להפיל את כל המבצע. יש משהו הזוי אפילו במחשבה שכשאנחנו מבלים בכפר, נהנים ורוקדים כי יש אורחים והם עושים מסיבה, באותו לילה בגב של הכפר עוברת שיירה של מכוניות שמסיעה יהודים לנקודה שממנה הם יפונו. כל קבוצה של יהודים שראיתי אותה מתרחקת מהחוף על הסירות של השייטת או עולה באוויר עם הקרנף, זה היה סיפוק אדיר. עובדה היא שהסיפור הזה, עם עליות וירידות, עם תקלות כאלה ואחרות, היא כולל תקריות ירי, כולל מעצרים, וכל מה שאתה רוצה היה פה, זה מבצע שנמשך קרוב לעשר שנים. הכיסוי שלך בקהיר היה אשתו של. איך מחזיקים מערכת יחסים כזאת מורכבת לאורך כל כך הרבה זמן? אני מעדיפה לעבור לשאלה אחרת. בכל זאת, מה זה עושה לך לשחק סוג של יחסים כל כך קרובים? ואיפה עובר הקו בין משחק למציאות, בין משחק לחיים? איפה שרוצים. ובמקרה שלך? נתחיל מזה שהאיש לא מצא חן בעיניי. אם הייתי פוגשת אותו בנסיבות חברתיות, אני מבטיחה לך שלא הייתי מבלה איתו יותר מחמש דקות. הוא היה ההפך הגמור של הטיפוס של מי שאני יכולתי לראות את עצמי מנהלת איתו מערכת יחסים. איך במשך שנה את מסוגלת לעשות את הדבר הזה? את בת 22? זה לא כמו לעלות בערב, לשחק במחזה ולרדת אחרי שעה וחצי מהבמה. אני בדרך כלל חיה בצורה מאוד שלמה, מאוד אינטנסיבית. זאת אומרת, אם אני בתוך משהו, אני בתוך הדבר הזה. אין ספק שלהיות במשך חודשים רבים, ביחד בארץ אויב, עם המתחים של המקום, עם לסמוך אחד על השני, ועם המשחק, הביאה להתקרבות בינינו. התקרבות שהפכה גם להתקרבות רגשית. כאן במצב הזה היה ברור שיהיה מאוד מאוד קשה אם לא ייווצר שום דבר. בגלל התנאים שבהם גרנו, בגלל העובדה שהיו משרתים מקומיים בתוך הבית, והיה צורך לייצר את הכימיה, את האינטימיות הזאת. אמרנו בוא ננסה לחיות את זה על אמת. עד שבא סוף המשימה, ואז היה צריך להחליט, אנחנו ממשיכים יחד או שאנחנו נפרדים. מי שחיבר בינינו והכיר היטב גם אותו וגם אותי, ראה באחריות שלו את הסיטואציה הבלתי אפשרית שבה הוא הכניס את שנינו, וחשב לא נכון לתת לזה להמשיך להתקיים כפי שזה התגלגל, ודאג להפריד, כן. ואת קיבלת את זה בצורה טובה? מה זה כעסתי?
מאוד כעסתי. מאוד. דיברתי ואמרתי, תשמע, יכול להיות שזאת טעות, אבל זאת טעות שלי, ואני מבקשת שלא תתערב יותר בחיים שלי. יחד עם זאת, היה בכוחו של אותו אדם להתנהג בדיוק כמו שאני התנהגתי, ולהגיד, רגע, פוס, אני לא מסכים, ובוא נעשה מה שאנחנו רוצים. והוא לא עשה את זה. ולכן, מי שהחליט כנראה צדק, שלא היינו צריכים להיות יחד. זה לא קל. בסוף כולם אנשים. אבל זה לא, זה לא שאפשר להתנהל פה ב... זה צריך להיות, זה מאוד מאוד ברור. יש את החיים שלך כשאתה עובד, אתה בן אדם אחד. יש את החיים שלך שאתה בבית, אתה בן אדם אחר. אי אפשר שזה יתערבב. אם זה יתערבב, זה רע מאוד. זה קורה שזה מתערבב לפעמים, וזה רע מאוד. אז מפסיקים את זה. אין מה לעשות. כמה חודשים לפני שהמבצע נגמר, אני זוכרת שהלכנו על החוף, זה היה שעת בין ארבעים, קראו לו טוני, שם. אמרתי לו, טוני, תגיד לי, את מי אתה יותר אוהב? את טוני או את השם האמיתי שלו כמו שהוא בארץ? ושנינו לא יכולנו לענות על השאלה הזאת. מי היינו מעדיפים להיות? מי שאנחנו פה בסודן, או מי שאנחנו בארץ. פעם נסעתי עם אשתי לארצות הברית, איזה זוג אמריקאים שואל אותי, where are you from? ואני באופן הכי אינסטינקטיבי, אני אומר לו, מאיטליה. ומתחילה להתגלגל סיפור, ולא היה בעיה להלעיט אותם בפרטים על איטליה. חזרנו אחר כך לחדר, ואשתי אומרת לי, למה לא אמרתי ישראל? מה אתה צריך לדחוף איטליה? הנקודה היא שבעצם בעיסוק הזה אף פעם לא עוזב אותך הצורך להיות מוגן, חסוי, ולא להיחשף. אני הרגלתי את עצמי לא להגיב לעברית בשדות תעופה. ואז זה הביא אותי למצב מאוד מביך, מאוד קשה, שבו אני מסתובבת עם הבת שלי בחופש, באירופה. ובשדה תעופה היא קוראת לי אימא, ואני לא זזה. חלק מהעמידה בכיסוי, זה מה שצריך לעשות. להתנהג כאילו לא שייך לך. הילדה זוכרת את זה עד היום, והיא בת 35. אני זוכרת את זה עד היום.